זה אותו אני שלפני, של אתמול, אבל אצלי זה באותו רגע, ופה אתם רואים את העניין של, שאיך שהקדוש ברוך הוא, אוי אוי ואוי כאחות. עכשיו, בואו נראה. סליחה, בוקר טוב. אז אנחנו חזים בעצם, בעצם למדנו על, על כוח המסית, איכשהו, איך שהנפש הבאמיס, ובעצם, ואפשר להפוך אותו. אבל עוד פעם, כפי שאמרתי, שבפעם הקודמת, שבעצם הנקודה שאנחנו רוצים להגיד מה ההבדל בין המולק לבין היצרור, לבין השבאמיס, לבין מידס רועס. יש אפשרות, אז בעצם יש אפשרות הזה, זה בהם. אם יורשה לי כאילו להגיד, עצם זה שמונח בו, בבילט אין, שהוא בר שינוי, זה עצמו גורם לסוג של חולשה בעניין. זה הדברים הכי נוראים בחיים. זאת אמת שחסיד. מה מדובר שם? מדובר, בא ויצר הורה. אינטרנט התמה, ביטול תורה, קמצנות, דברים רעים, כל מה שכל, כל יהודי חרד לדבר השם, הוא תברי, מה כן? כל דבר שיהודי חרד לדבר השם נבהל ממנו, זה הדברים האלה. אבל הדברים האלה, עצם זה, יש להם בילט אין, שיש לזה התרה. נכון שזה רחוק, אבל זה גוף שיכול להיות, זה בעצם, זה החולשה, זה השוברו עמו. עכשיו, בואו נראה הלאה. אז כן, אינו עדיין רע גמור, והוא רק מור, לא, עוד פעם נחזור, אז הוא אומר, דיצררה הוא כוח המסית, ואם היות שמסית לעשות הפך רצון העליון, ויש לו תיינוק בדברים גשמיים, יש לו גשמק בדברים גשמיים. ואכן נקרא יצררה, כן? כי הוא סוג של יצריות לרע. כן, יצריות זה הימשכות לרע. מכל מקום אינו רע גמור עדיין. והוא רק מעורר לרע. בעצם העניין שלו שהוא סוג של סרסור כזה. אבל בעצם אינו רע עדיין. הרע זה הפועל הרע. רע זה פועל רע. זה זה שאני נכשל ואכלתי דבר לא טוב. וכידוע גם כן, מה זאת אומרת? בן אדם יכול... מה זאת אומרת? מה, נגיד, מה, בינני לא יכול לחיות חיים שלמים עם יצרור פעיל? מה, הוא מסית אותו, מדיח אותו, מושך אותו, סוחב אותו? מה, והוא יכול להיות יהודי טוב ויפה? אלא מה, זה לא נקרא, זה לא נקרא שיש לו איזה... פעם דיברתי עם מישהו שהגילו לו את המחלה. הוא יכול היה... נגיד לחיות עוד 10-15 שנים בגיל מבוגר. הוא אומר, אבל אני לא יכול שהמוות הזה מקנן בי. המוות הזה מקנן בי. זאת אומרת, אבל פה, זה לא נכון, זה לא המוות הזה מקנן בי. היצר הרע הזה, מה שאנחנו אומרים, נכון, הוא מפתה לרע, אבל זה לא המוות הזה מקנן בי. כי עצם זה שיש לו התרה, יש לו את התרופה שלו, אז זה לא המוות הזה מקנן בי. והוא רק מעורר לרע. אבל בעצם אינו רע די, הידוע גם כן, שיצר הרע אינו רוצה באמת שישמעו אליו. עכשיו עוד יותר, בוא תיכנס עוד יותר עמוק. עוד יותר, הוא אומר, הוא אומר דברים, אבל לא באמת שהוא רוצה שישמעו אליו. זה מוש למועד דובר דיימה, נגיד, יכול להיות שתסגור את הדלת, קוטי טוב קר, יכול להיות שמישהו, נגיד הוא מתווכח עם אשתו, והיא אומרת לו, ואתה כזה, עכשיו היא אומרת לו, אוי, באמת, אחרי יומיים, יכולה להגיד לו, אוי, סליחה, באמת,
לא, לא התכוונתי, מה, אני לא, מה, זהו, גמר, לא משחקים שוברים את הכלים. הוא אומר לה, כן, אבל את כל כך משכנעת בזמן שאת אומרת את זה, את כבר שכנעת אותה שנשפל אנושים ובזוי עם. כלומר, היצור הורא, הוא אומר יפה, הוא אומר טוב, זה לא שום אחד קריצה, הוא אומר, אל תשמע לי. הוא אומר את זה, והוא אומר את זה לגמרי, עם כל הלב הוא אומר את הדברים האלה. אבל באמת הוא לא מתכוון לזה. זה מה שאומר, כמו שכתוב בזוהר, תרומה דף קוף כמין ג' עמוד א', מהמשל, דזונה עם בן המלך. כן, זאת אומרת, שם עם הזונה, הוא בן המלך, אז הזוהר הקדוש אומר, בסך הכל, הלו, היצור הורא, השורש שלו הוא מלאך, כן, זה מלאך, אלא מה? בכיוון, הזוהר הקדוש נותן משל, כמו מלך שרצה לבדוק את הבן שלו, אז הוא שכר זונה, שהיא תבוא ותפתה את הבן שלו. אז מה זאת אומרת? אבל היא יודע שהמלך, שהמלך רוצה שהיא תיקשה לה, ואיך יכולה לעשות? אבל בכל זאת, כן, הרי הוא מדבר כזה, אבל היא יודעת, אז איך יכולה לעשות את זה טוב? מה, אוי לי מייצרי, אוי לי מיוצרי, אם היא תעשה, אם היא תעבוד יותר מדי טוב, הרי המלך לא יהיה מרוצה. כן, מה הוא, רק בגלל שהוא כבול ועזוק בהסכמים הראשוניים שלו, כן, לפי חוק שיפוט הזונות, אז הוא צריך לשלם לה. אז אני הרב אומר, שהמלך לוקח, הזונה לוקחת עוד זונה, היא סוחרת זונה, והזונה סוחרת עוד זונה, והזונה סוחרת עוד זונה, ואחרונה היא בקושי מרגישה את העניין. אבל בכל זאת, בבסיס הדברים, זה הכל, זה כמו סוודר, שאתה פורם לו את העין, אז הכל נפרם. יש פה בסיס שבעצם, היצור הורא באמת לא רוצה, לא רוצה להצליח. ולכן יכולים להפכו להיות, ואהבת בכל לבבך, שגם היצר הרע ישוב לאהבת השם בגילוי ולא בהסתר פנים, כמשל הזונה. כן? אז הוא גם יכול להיות באופן כזה, שיש לו, מונח בו, בו עצמו הוא כזה, ולכן יכול להיות לו. ונמצא, בזיין ומועות שאין המידות רעות, שייך בהם בירור. ולכן שייך בירור. בכלל שייך בירור כבר. זה מה שאני אמרתי מקודם. אפילו, עוד פעם, לא. אני לא רוצה שנרמה את עצמנו כזה, ונגיד, אז רק מתבוננת, וגמרנו. לא, לכן באמת שייך בירור. אז אפשר להתווכח, אפשר להיאבק, אתה כבר יודע, אתה מכיר כבר את החולשות שלו, אתה יכול איפשהו לחטוף כמה נקודות. מה, אבל קליפה אתה מעלה? אי אפשר שיתברר. כי הרי קליפה אתה מעלה, כשיודע את ריבונו מתכוון למרוד בו, שרוצה להיות נפרד ומנגד לאלוקות. ואין כאן איזה מידה או תאווה פרטית, אין בשום דבר. הוא יכול להיות הפיידריד. המולק, זה בדיוק הבעיה, הוא כל כך מבלבל, המולק. ולכן צריך סילים, זה היה, מוקצה מחמת מיוס, אתה יודע מה, מי שנפל בזנות, יש לזה תיקון, מי שנפל לעצלות, יש לזה, כל דבר יש לזה איזה תיקון, המולק, מה תגיד? הוא פשוט מנגד את גוף עצם העניין, כל טיפ לקדוש בך הוא מעצבן אותו עוד יותר, הזמנים היחידים שהוא רגוע זה כשאין קדוש בך הוא, זה הזמנים, זה זמני הרוגע שלו, אתה רוצה, אתה חייב להוציא את הקדוש ברוך הוא מהחדר בשביל שלא ישתולל. אין כאן איזה מידה או תאווה פרטית, אז לא, מה, בעל תאי לא, בעל גיא וגם לא, מה, לא, בעל אושנור, מה פתאום, שום דבר, מה, הוא בכלל מקבל פרס נובל לרבנים, זה בכלל לא קשור עם שום דבר. כי אם לנגד לאלוקות, הוא לא מבזבז את הכוחות שלו על שטויות, על מקרים פרטיים,
והוא מצד הזוד והחוצפה בעצם כנל. אז תשמע, זה בריאה מהמיוחדות של הקדוש ברוך הוא, זה שהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא ברא, הוא מחולל בו נס תמידי כל הזמן. כל הזמן, זה מבשל הסונם בין המלך, ופחות הוא נותן לכסף. אבל פה המולק זה יצירה מופתית של הקדוש ברוך הוא, ליצור משהו שמנגד לו, צריך להיות קדוש ברוך הוא בשביל לייצר קדוש, משהו שמנגד לקדוש ברוך הוא. אם כן, מה יכולים להפך? אם כן, מה יכולים להפך כוונה זו? הכוונה זו היא כי עניין התואר וציור הרעש במידות רעות, שגם הם אי אפשר שיתבררו, כי אם בדרך דחייה דווקא לגרו מכל וכל. אצל מידס רועס, אז יש את ה... את ה, את ה אני רוצה X. את ה, אני רוצה אתה יכול להפוך, אבל את ה-X אתה לא יכול להפוך. אין, אני רוצה דובר אחר. מה תהפוך? אתה לא יכול להפוך את הדובר האחר. את זה אי אפשר להפוך. אבל אצל המולק, התואר והצורה שלו, המהות שלו, זה רע גמור. אז אין לך מה להפוך פה. זה לא אני רוצה להתנגד לקדוש ברוך הוא. זה להתנגד לקדוש ברוך הוא. אז אין בכלל מה להפוך. הכוונה הזו, כעניין התואר וציור הרע, שבמידות רעות, שגם הם אי אפשר שיתבררו, כי הם בדרך תחייה דווקא, מכל וכל. כן, שם הבירור שלהם זה לתת להם על הראש. ועל דרך זהו בקליפס המולק, שהוא עצם הרע הגמור, 100% רע, שאי אפשר לבררו בדרך בירור, כי אם כמו כלי חרס ששבירתו הוא תקנתו, שאין מועילו שום הכשר, כי אם שבירה. המולק זה רק לשבור אותו, כן? ריקית מתמלק, אינו מועילו שום תיקון וברור. זה לא שכנועים, זה לא דיונים. זה פשוט מאוד. אלא עיבוד לבד. ועיבודו זהו תיקונו. יש את ה... ברשימת שמעון הכופר, אז יש שם, איך שם משפיע רב ניסן, אני חושב, ישב שם והתוועד, הוא אמר, הוא הסביר איך ש... איך ש... את הפסוק שם בנו של שלימי המלך, שמה לחמור, מה לסוס, וממכה לגוי כסילים, אז הוא הסביר שזה מסנגדים, זה, ולמשכילים, זה רק שבירה, רק שבירה. כי באמת העניין שלהם המשכילים, אז זה היה, זה אפילו לא היה טייבה. זה לא היה בשביל לפרוק עול, זה היה פשוט שנאת, שנאת קדוש ברוך הוא. המעניין הרי ש, כשהגיע, עלו, אחד העם, אחד העם, הוא היה חתן של אולי רב שרמה ראינויה, אחד מנכדי הצמח צדק, הוא היה חתן שלו, הוא היה תלמיד בוולוז'ין, כמדומני, והדמור, הוא היה בן דוד של הרב רשב, הוא לקח אותו להיות עדים אצלו, והוא תקיבה ש... שאלו בת, בת חסיד, בת יהודי ארצה די כס, שבמשך הזמן הוא יפוך להיות חסיד, וכשהוא היה גאון, היה גאון, התלמיד, הוא היה הכי גאון מכולם, ואז סידרו לו להיכנס, להכניס את הרב רשב, בתור משפחה, הרב רשב קיבל אותו, נכנס לרב רשב, ואחרי זה כשהוא יצא, אז שאלו את הרב רשב מה הוא אומר, אז הרב רשב אמר, הוא יודע עשרי בינו מכוון למריד בי. עכשיו, בהשקופה, בהסתכלות ראשונה, זה גם, אוקיי, הוא יודע תורה, והוא מורד. אבל כנראה, לא יודע, זה משהו יותר עמוק, זה יודע עשרי בינו מכוון למריד בי. הוא רוצה, יש לו מטרה למרוד בקדוש ברוך הוא, זה סוג של המולק. כפי שבאמת ראו שהיה מטרה ייבושית.
כן, וכששאלו אותו מה הוא אומר על, מה אומר על, על הרב רשב, אז הוא אמר, הוא יודע את העולם, הוא מכוון למרוד בו. כך הוא אמר, הוא יודע את העולם, הוא מכוון למרוד בו. שזה בדיוק ההפך של המולק. זה בדיוק ההפך של המולק, כן? זה ראשית גויים המלאק. כן, עכשיו אנחנו חוזרים בחזרה לראשית המאמר. וזהו ראשית גויים המלאק. והמלאק הוא ראשית לכל הגויים. וגם הוא אחרית לכל הגויים. הוא עניין פעולת הרע. רצונו למרד, המידה רעה, כשבא לידי פעולה, היא מתגברת ביותר מכפי שהמידה היא מקודם. בואו, בדבר דברי כעס, הרי בדיבור מתגבר הכעס ביותר מכמו שהוא בלב. שאז הוא בעלם, ואינו בהתגברות. כמו, כל כך, אבל כשבא לידי התגלות, הוא מתגבר ומתלהב ביותר. ואין מה שכתב הראשית חוכמה שער הענבה, סוף פרקי, השתיקה מבטל את הכעס, וגם קול נמוך. לכן כשירי האדם שכעסו מתגבר, ישתוק. הרי שמידת הכעס היא בלב לבד, אינה בהתגברות, ועוד מתבטלת. במשך הזמן שירגיל את עצמו לשתוק בעת כעסו, מתחלש אצלו מידת הכעס, ותתבטל מידת הכעס לגמרי. מה שאין כן כשמדבר בכעסו, אז מתגברת ביותר, ולא תתבטל כלל. וזהו בדיבור. רגע, אנחנו רצים. כן, אנחנו דוהרים לסוף המאמר. אז אומר פה הרב, וזהו רשיס גויים המולק. כן, זה ראשית גויים המולק. עכשיו אנחנו דיברנו מקודם, בתחילת המאמר, בסנל, בוא נגיד כך, נקודה. כן, ואמרנו את זה בזמנו, אני חושב, במאמר הראשון שלמדנו. ודאי שהכל מסתדר הכי טוב בעולם. אין ספק. לעתים לא שמים לב לזה כל כך. אני מקווה שזה יצא לנו טוב, שנצליח לסדר את השאלות. שהם יתרוצו. לפעמים יכול להיות לפי התירוץ, אנחנו נוכל להסביר גם מה הייתה השאלה יותר טוב, בשביל שהתירוץ יעלה עליה. וידוע בואו נראה מה אומר פה הרבה כך, וזהו ראשית גויים עליה. כך דיברנו מקודם, שהוא ראשית, יש ראשית ויש אחרית שלו, של המולק, ואחרית של המולק זה הראשית של כל הגויים. אז יש לנו את ההשפעה, את הראשית והאחרית של המלק, ויש הראשית של הגויים, שזה המלק, והאחרית שלהם, שזה בסוף, שזה הפועל הרע. אז הוא אומר פה ככה. וזהו ראשית גויים המלק. והמלק הוא ראשית לכל הגויים. וגם הוא אחרית לכל הגויים. כן, זאת אומרת, מה פירוש הוא אחרית לכל הגויים? בסופו של דבר, מה הפירוש? אז המולק רק רוצה לפזר שנאת אלוקות? כן? והוא, אתה חושב שהוא יכול להסתפק באיזה מסקיל עם זקן ארוך ולבן? לא. אבל בסופו של דבר הוא רוצה גם כן שהכל יהרס. הוא לא... הוא יהרוס הכל, יהרוס את המבנה הנפשי, יהרוס את שמירת העיניים, יהרוס את שמירת הפה, יהרוס את יתר השמירות, את שמירת השבת ועוד כמה שמירות, הוא יהרוס, הכל, הוא בעצם, והלא רואים, אשר קורחו בדרך, קורחו משון קור, קורחו משון מקרה, קורחו משון קרי, גם כן, אז הוא חושב על הסוף גם כן, הוא חושב על ה... על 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 הכל, זה לא שתחשוב שהוא קליפה עיונית, כן, קליפה מהאוניברסיטה, הוא רוצה רע, זה לא מספיק, זה מין כמו שזה יראה כמו עזה, הכל, כן, הכל שיראה כמו עזה, זה מה שהוא רוצה.
אז זה מה שאומר, וזהו ראשית גאים על המדע, המלאק הוא ראשית לכל הגאים, והוא גם אחרית לכל הגאים. מה זה אחרית של כל הגאים? מה קליפס רוצות? זאת רוצה שידברו לו שנורא, וזאת רוצה שיקנאו, וזאת רוצה שישנאו. כן? וכל הגויים, הוא גם אחרית של כל הגויים, והוא עניין פעולת הרע, רחמנה, פעולת הרע, סליחה, רצונו לומר, בעמידה רעה, כשבא לידי פעולה, היא מתגברת ביותר. בעצם, יוצא וכאן הרבי נכנס פה, כן? זה גם ברנת מוזכר, כן? קוטט למדת הרי רנת, אתה זוכר גם כן כתוב שם, בראש שחוך, אני זוכר, שלמדתי את זה בפעם הראשונה, חשבתי שזה כתוב ברבנו חננאל, חשבתי, כן? אז, אבל פה אי אפשר לטעות, הוא אומר בשער הנובה, כן? הוא אומר, כשכועסים, לשתוק. לא רק זה, גם כן בנחת, להתרגל לדבר בנחת. זה מאוד, מאוד קשה. רואים, שמאלנים מדברים בשקט, כזה. ימנים ככה צועקים מתלהטים. זה עוד יותר מעצבן שמדברים בשקט. אם מישהו ממולך מדבר בשקט, זה נורא מעצבן. אבל הוא אומר שברגע שבן אדם מגיע לשקט פנימי, כלומר, לחוסר ביטוי, הביטוי ממשיך את העניין. ביטוי ממשיך, ורואים את זה, כשכועסים, מתחילים, ואחרי זה, כמו יש כזה, יש מול הכולל, כן, הרב זלמנוב זוכר, מול הכולל הייתה גברת שפירה, הייתה יושבת שם, הייתה כזה יושבת, היה מדרגות, היא הייתה יושבת כל היום על העבר, היא הייתה מברכת, אני הכרתי אותה מברכת, היא הייתה מברכת, לך תראה אומר שהייתה גם לקלל, כן? והקללות האלה, יש קללות של אשכנזים, יש איזה לץ כזה שמספר על קללות של אשכנזים, כל מיני כאלה, זה מין דברים כאלה, זה מתגבר וזה הולך, זה לא יותר צועק, זה כמעיין המתגבר, זה הולך ושופע עם דמיון, זה מזלג, חלוד, לסובב אותו, לא, לכופף אותו קודם, ואז לסובב אותו, זה הולך ומתפתח, כי הפועל של הדברים, ההבאה של הדברים, היא עושה את הדברים יותר גרועים. הרבה פעמים, יש שהפוטנציאל, הוא הרבה יותר מאשר בפועל. כן, הפוטנציאל הוא יותר מאשר בפועל, זה ככה. כן? הפוטנציאל הוא תמיד הפוטנציאל של השכל שלנו, כל דבר הוא יותר מיה בפועל. אבל פה במקרה, אז נגיד, יש טיול, אני תכננתי טיול. הטיול שתכננתי הוא תמיד יותר טוב, ואם היה יצא טיול יותר טוב ממה שתכננתי, פשוט מאוד עברתי לטיול אחר. אני זוכר שאנחנו פעם עשינו טיול עם הילדים, תכנן, פעם אחת עשינו תוכנית כזאת, איפה עלינו להר תבור. בסדר, איזה יופ, לראות את העמק, נוף מרהיב. ואז פתאום, כשאנחנו עולים, רואים, יש רחפנים כאלה עם כנף, שעולים ומרחפים באוויר, על האוויר מעל הזהו. וואו, לא שארנו שזה יהיה כזה יפה, כן, אבל זה טיול אחר, זה לא מהטיול שלנו, אז זה הגיע, ואז בדיוק הגיע זה, אבל בדרך כלל, הפוטנציאל הוא הרבה יותר, בהפקה של דברים, ואילו, ופה אנחנו רואים, ברגע שאני, שמידה רעה, היא פשוט מאוד, היא דווקא מתגברת על ידי, היא נכנסת לעומקים יותר, היא שואבת מרע יותר, יותר, לא, יותר עמוק, יותר שפל. זה גם, לא יודע, כנראה זה גם מאבד את הבושה, גם כן, מאבדים את הבושה. כן, אולי, אני חושב שנפסיק פה, נכון? קוטי. כן? נכון, וכמה זה היה? 20 דקות? כן, אז לי, על הקיצור. בוא נראה מה יהיה
מה יהיה ההשראה? כן.